קבלו במחיאות כפיים את בוגרי מחזור ה' תשע"ו 2016. מחזור ה', בבקשה. קבלו במחיאות כפיים את תלמידי כיתה י"ב1 בליווי המחנכת גוטי דן. לפני שנפרדים עוצרים לעוד דקה, היד אינה ריקה, שולחים עוד נשיקה, שלא שוכחים בין ידידים. לפני שנפרדים בזמן כיבוי אורות, דולקות בין השורות, עיניים מדברות, שלא שוכחים בין ידידים. ולכן כשהמסך ירד, אנחנו ניפרד עד הפעם הבאה, רק עד הפעם הבאה. ולכן כשהמסך ירד, אנחנו ניפרד עד הפעם הבאה, רק עד הפעם הבאה. לפני שנפרדים לקוטי המדהימה, הגעת אלינו מלאת מרץ ורצון לעשות את הטוב ביותר בכדי שנצליח. חווינו קשיים והצלחות, צחקנו, בכינו, היו רגעים שמחים יותר ושמחים פחות. קוטי, לרגע לא ויתרת, גילית מסירות רבה ולא איבדת ולא במעט את המרץ, הנחישות והרצון על מנת שנשיג המון. קיבלנו מורה נפלאה, אדם מיוחד ומדהים שאת כל כולו מקדיש לתלמידים. את מבחינתנו מורה לחיים, חדרת לנו ללב, יעצת לנו את הטוב ביותר על מנת שנצליח. אנחנו במרחק נגיעה מהצבא, אז לפני שאנחנו פורסים כנפיים ועפים, נאמר לך תודה ומקווים שלא תשכחי אותנו ואת כל הרגעים היפים שלנו יחד. נתגעגע המון, אוהבים אותך בלי סוף ומודים לך על כל דקה ודקה שהקדשת לנו. י"ב1. לפני שנפרדים חורקים זרי פרחים, את הדמעה מוחאים וכמה חיוכים שלא שוכחים בין ידידים. לפני שנפרדים הסוף קרב ובא, חשים את הקרבה בתום שעה טובה שלא שוכחים בין ידידים. ולכן כשהמסך ירד, אנחנו ניפרד עד הפעם הבאה, רק עד הפעם הבאה. ולכן כשהמסך ירד. תודה רבה לתלמידי י"ב1. אני רוצה להזמין במחיאות כפיים את תלמידי כיתה י"ב2 בליווי המחנך אהרון אדיר. לאהרון היקר, אהרון, חינכת אותנו בשנה האחרונה, אך ליווית אותנו ב13 השנים האחרונות במקצוע המגמה. עברנו את המודל לחיקוי, אישיות מיוחדת בנתינה אינסופית. גרמת לנו להאמין בעצמנו וזרעת בנו את זרעי ההצלחה. הודעת אותנו ללמידה והשקעה, האמנת בנו וללא ספק החזרת המוטיבציה. רצינו להודות על הצחוקים האינסופיים, השטויות והגיחוכים, רגעי הקושי והניצחונות. תודה איש יקר ומלא עקרונות. כעת אנחנו נפרדים ולצבא פנינו מועדים. לא נשכח אותך ונבוא לבקר על מדים, אוהבים ומניחים י"ב2. שמש תקווה בהמון מבטים, לילה ביום של חלום, הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו מצרה.
תודה רבה לי"ב 2. קבלו במחיאות כפיים את תלמידי כיתה י"ב 3 בליווי המחנכת ענת רובו. ענת היקרה, ליווית אותנו בשנים האחרונות, נפלה בחלקנו הזכות ללמוד איתך וממך. מצאנו אצלך אוזן קשבת, תמיכה, חום ומעטפת. כשהצטרכנו אותך עשית הכל בכדי לתת לנו מענה, על אף שאת מנהלת בית הספר. היית בשבילנו בכל רגע נתון. את אדם ואישיות נהדרת, ראויה לכבוד ותפארת. הגיע הזמן להיפרד, אז תודה על העזרה ברגעים הקשים. תודה על הרוח שהכנסת לנו במפרשים. תודה על שנלחמת ולא ויתרת, גם ברגעים הקשים. המשיכי להיות מורה ראויה ואדם אהוב כפי שעינך, בחיבוק חזק והרבה אהבה, י"ב 3.